שלום לכם וברוכים הבאים לאקדמיה ברשת של משרד החינוך. אני אפרת בן טוב גז, מרצה ומדריכה בתחום של פיתוח משחקים ושילובם בתרבות הלמידה. המפגש שלנו היום עוסק במשחקים בנושא של 70 שנה למדינה, והוא מיועד למחנכים בגיל הרך. על מה אנחנו נדבר במפגש? ראשית, אני רוצה לציין שזה בעצם מפגש המשך להרצאה שכבר נמצאת בקטלוג החינוכי, שנקראת כולכם שחקו נאיתי. בהרצאה הקודמת סקרנו את העקרונות של המשחק ואת התרומות שלו ללמידה בגיל הרך, ומי שמעוניין להרחיב בנושא הזה מוזמן לגשת להרצאה. היום המבוא שלנו יהיה קצר, והוא יתייחס בעיקר לתרומה הייחודית של הפעילות המשחקית בהקשר לתכנים כמו התוכן שאנחנו עוסקים בו, שהוא תוכן ערכי ולאומי כמובן. אנחנו בהמשך, וזה יהיה עיקר ההרצאה, אני אציג מגוון של רעיונות ליצירת משחקים ופעילויות, מתוכם כל אחד יכול לבחור את מה שרלוונטי לו לעשייה הפדגוגית, ובהמשך לפתח ולהעמיק לפי הצורך. במידת הרלוונטיות אני גם אתייחס להיבטים הטכניים והמעשיים של הפקת משחקים. אני מקווה שההרצאה תעשיר אתכם ובעיקר תעורר מוטיבציה ותניע לפעולה. אז כמו שאמרתי, מבוא קצר מאוד. כשחשבתי במה ייחודו של הנושא הזה לעומת כל מיני נושאים אחרים שאנחנו עוסקים בהם בגן, עלה בדעתי שבעצם המשתתף במשחק, במקרה הזה, הוא קודם כל אזרח במדינה. יש לנו חיבור בין היותי משתתף במשחק לבין היותי אזרח. כמחנכים, שחלק מהמטרות שלנו גם לחנך ילדים לאזרחות טובה, אז המטרה שלנו כאן היא לא רק באמת ללמד אותם תכנים, להשאיר אותם בתכנים, אלא לעשות למידה שהיא חווייתית, שיהיה בה היבטים מאוד מודגשים מבחינה רגשית וחברתית, כי זה חלק מלחנך אזרחים כאן במדינה. מצד שני, אני חייבת לציין שהילדים גם חשופים, כיוון שהם חיים פה, הם גם חשופים לכל מיני מסרים, אם לומר בעדינות, מסרים שלא, בעלי אופי מגוון, וגם את זה אנחנו צריכים לקחת בחשבון כשאנחנו עובדים עם הילדים בנושא. האתגר המרכזי שהצבתי לעצמי כשעסקתי בנושא זה איך אני מקדמת תכנים שהם משמעותיים, שהם בעלי ערך, אף שהילדים הם ילדים עדיין צעירים והידע שלהם מן הסתם מוגבל. כתוצאה מכך באמת נוצרה ערכה שברובה תתאים יותר לגילאים הבוגרים, למרות שאנחנו תכף נראה שהדברים הם מאוד גמישים וניתן כמובן לעשות את ההתאמות לפי הצורך. ובכל זאת, אם יש לנו ילדים צעירים, אני ממליצה להתחיל לעסוק בנושא יותר לקראת אמצע שנת הלימודים, ואז אנחנו גם מתקרבים ליום העצמאות, והנושא נעשה מן הסתם רלוונטי ומשמעותי יותר. אני מבקשת לציין שבהיבט האישי, העבודה הזו נתנה לי איזושהי הזדמנות להביע או לבטא מעבר לידע המקצועי, גם את הקשר האמיץ שלי למדינה ו להוויה הישראלית. אני רוצה כעת להתייחס לשלושה מרכיבים של המשחק, ההיבט התוכני, ההיבט הערכי וההיבט העיצובי. אני אתחיל עם ההיבט התוכני, ומה שאני אגיד עכשיו הוא בעצם מאוד כללי לגבי משחקים. איך אני בוחנת רמת קושי של משחק? יש שני מרכיבים בסיסיים שעליהם אני מתבססת במיוחד. אחד זה כמובן התוכן, כמה אני מעמיקה בתכנים, כמובן שזה מעלה את רמת הקושי של המשחק. המרכיב השני זה סוג המשחק, זאת אומרת המורכבות של הפעילות, שמזה נובע ההתאמה שלו, נובעת ההתאמה שלו לשלב ההתפתחותי שבו הילדים נמצאים. אני אתן דוגמה, למשל משחק לוטו. משחק לוטו, בדרך כלל אנחנו יודעים, לכל משתתף יש לוח אישי, יש לי קופה של כרטיסים, ומה שהמשתתף צריך לעשות זה לגלות קלף ולבדוק אם יש לו בלוח אלמנט מתאים. עכשיו, זה יכול להיות ברמה מאוד פשוטה של התאמה זהותית. אני יכולה גם במשחק לוטו לבצע התאמות ברמה מאוד גבוהה, אבל עדיין התהליך המשחקי יישאר מאוד פשוט, אוקיי?
אני חשוב לי לציין את שני ההיבטים האלה, משום שכשאתם תבחרו את המשחקים שמתאימים וראויים לעבודה שלכם בגן, אלה שני שיקולים שצריך לקחת בחשבון. גם ההיבט של התוכן וגם ההיבט של מבנה המשחק או התבנית בהגה המקצועית. שימו לב שיש גם משחקים שמותאמים יותר לתהליך הלמידה, אפילו כמבוא ללמידה של הנושא, ויש משחקים אחרים שמתאימים יותר לתרגול ולסיכום, ומן הסתם אלה משחקים שאנחנו נצפה שכבר יהיה ידע יותר משמעותי. אני מזמינה אתכם לבחון את המשחקים שאני אציג כאן בגמישות, לבחור את מה שנראה לכם רלוונטי, וכמובן לדייק לפי תוכנית העבודה שלכם בגן. כמובן שקביעה סופית של התכנים תלויה באני מאמין של הגננת, תלויה בסקטור, למשל אם זה גן ממלכתי דתי, אני מניחה שאם אנחנו מדברים על אישים, אז נרצה גם לשלב רבנים שאנחנו מלמדים את הילדים ללכת לאורם, תלוי בגיל הילדים וכך הלאה. עוד דבר שאני רוצה לציין זה שהתאמה של המשחק לא חייבת לבוא על ידי שינוי של התכנים, הרבה פעמים יכולה להיות על ידי שינוי של כללי המשחק, כי את אותו משחק, אם אנחנו נשחק בדרכים שונות, אנחנו יכולים בעצם להפעיל אותו ברמות קושי שונות, או להפעיל אותו בצורה מדורגת. הדוגמה הקלאסית זה משחק זיכרון, שאם יש לי למשל 20 זוגות והילדים צעירים, אז אנחנו נתחיל עם 10 זוגות וככה הלאה נתקדם. בהיבט הערכי, שהוא בהחלט היבט מאוד מאוד משמעותי בהקשר לנושא, כמו שכבר ציינתי, אני רוצה להתייחס לעניין של המשחק כפעילות דמוקרטית. המשחק נחשב כפעילות דמוקרטית במהותו, וזה מחבר אותנו נהדר לנושא של החברה הדמוקרטית שבה אנחנו חיים, והרצון שלנו לקדם ערכים דמוקרטיים בקרב הילדים. איפה זה יכול לבוא לידי ביטוי במשחק? אני אתן לכם כמה דוגמאות, ואני בטוחה שיש דוגמאות נוספות שקצרה היריעה מלהכיל אותן. כשילד משחק, הוא פעיל, הוא צריך לקבל החלטות, הוא צריך לקחת אחריות, ממש כמו שאנחנו מצפים מאזרח במדינה דמוקרטית. אנחנו בכלל מתייחסים למשחק כאיזושהי סימולציה של החיים. כל מה שנעשה במשחק, אנחנו אחר כך לוקחים, לומדים ולוקחים לחיים. ואלה בעצם הדברים שאני אמנה כאן. נקודה נוספת זה הנושא של חירות. המשחק, הויזנגה, הפילוסוף הגרמני, ההולנדי, סליחה, מגדיר את המשחק כמעשה של חירות. אני בוחר לשחק, אני תוך כדי הפעילות המשחקית צריך לבצע כל מיני בחירות, ובעצם דרך הבחירות שהילד עושה הוא מפתח מודעות. ליכולת שלו לבחור, להשלכות של הבחירה, ובעצם הילדים האלה שהם היום בני 5 בעוד 13 שנה יצטרכו לשים פתק בקלפי, ואולי זה מתבסס על הבחירות שהם, בין היתר זה יתבסס על הבחירות שהם עושים היום במסגרת המשחק. הנושא של שוויון וכבוד לאחר, שזה כמובן ערך משמעותי מאוד בחברה הדמוקרטית, הפסיכולוג האמריקאי פיטר גריי מגדיר את תרומות המשחק, אחת מהתרומות של המשחק, הוא מנסח את זה כך, עשה לחברך מה שאהוב עליו. זה מה שהוא מצפה, זה הלקח שהוא מצפה שילד ילמד באמצעות המשחק. למה הכוונה? לי כילד יש אינטרס לשחק, אני מעוניין לשחק, אני רוצה שיהיו לי חברים למשחק, ועל מנת שיהיו לי חברים אני חייב להתייחס אליהם בצורה שוויונית ולכבד אותם, אחרת לא ירצו לשחק איתי. ומתוך שלא לשמה בא לשמה, וכך אנחנו בעצם מפנימים ומקנים לילדים ערכים של שוויון. הכל, כמו שאתם רואים, באמצעות משחק. כמובן שכל הנושא של עבודה לפי כללים, של התנהגות מוסרית, לא לרמות במשחק, כל הדברים האלה קשורים בהחלט גם למשחק ומחברים אותנו לערכים של חיים וחברה דמוקרטית. והדבר האחרון שאני רוצה לציין זה הנושא של שיתוף פעולה. וכשהילדים בוגרים יותר, אז אפשר גם לדבר על סיוע למתקשה, הם גם יהיו מסוגלים יותר להתחבר לזה. מבחינה עיצובית יש מספר דברים שאנחנו ממש חייבים לשים עליהם את הדגש כשאנחנו עוסקים בנושא הזה.
אחד זה כמובן הצבעוניות, כמו שאתם רואים גם במצגת שלי. כמובן שהלבן והכחול על כל גווניהם יהיו המרכיב הכי משמעותי בעיצוב מבחינה צבעונית. אני אגב ממליצה לכם להימנע משימוש בכחול כהה, כי הרבה פעמים בהדפסה זה, יש לו נטייה לשחור, ואז בעצם פספסנו את המסר. אם אני זקוקה לדגשים צבעוניים, אז שוב אני אבחר צבעים שיש להם איזשהו קשר לאדמה, לטבע וכך הלאה. למשל, ורוד וסגול יהיו לי כאן פחות רלוונטיים לצורך העניין. כמובן כל הנושא של שימוש בסמלים, כל הסמלים הקלאסיים, הדגל והסמל ומגילת העצמאות ויונה עם מלא של זית, ותמונות של אישים, הרצל ובן גוריון ורבין וביאליק וכך הלאה, לפי התכנים שאנחנו עוסקים ומעמיקים בהם. שימוש בתמונות, שזה באופן מאוד כללי, תמיד צריך לזכור להשתמש בתמונות איכותיות, להקפיד על שפה חזותית אחידה. זאת אומרת, אם אני יוצרת משחק שמבוסס על צילומים, אז כל המשחק יהיו בצילומים, ואני לא אכניס שם אלמנטים גרפיים שלא קשורים. כמובן שגם מומלץ לעשות שימוש בחומרים חזותיים שהילדים מביאים לגן, ואנחנו, כשאני אתחיל להדגים את המשחקים, אני בהחלט אמחיש את זה במספר הזדמנויות. חשוב מאוד לשים לב לפרטים הקטנים ולהמחיש את המסר בכל דרך שהיא אפשרית. לשים לב גם למסרים הסמויים. למשל, אם תתבוננו במצגת, אתם רואים שיצרתי מעין לוגו שמורכב מדגל ישראל, ובכוונה השתמשתי בדגל שרואים שהוא צויר על ידי הילד. המסר הוא, תשתמשו בעבודות של ילדים לצורך הכנת משחקים, אוקיי? מסר סמוי, כמובן. אז מפה אני עוברת לנושא הבא של שיתוף הילדים, שימוש בתוצרים כתשתית להכנה של משחקים. מה תפקיד הגננת בכל הדבר הזה? אני אמנה מספר היבטים. ראשית, כמובן, לבחור את המשחקים, לפתח, להפיק אותם, וכמו שכבר הזכרנו, רצוי בשיתוף של ילדי הגן. באופן כללי, לאו דווקא בהקשר לנושא הזה, ברור לנו שמעורבות ותיווך של גננת מסייעים להפיק תועלת מרבית מהפעילות. איפה זה בא לידי ביטוי? ראשית, כשגננת נמצאת, אז היא יכולה לתרום להשערה של הפעילות, לקדם שיתוף, שיח וכך הלאה. אנחנו לא נסתפק רק במשחק, אלא אנחנו נרחיב מעבר. בהיבט הפרטני, הייתי אומרת שזמן הפעילות המשחקית, הפעילות המשחקית מזמנת לגננת אפשרות לעודד ילדים ולעודד באופן קונקרטי, באופן משמעותי. למשל, אני יכולה להגיד לילד שמשחק במשחק זיכרון, ניקח שוב, איזה יופי ראיתי שזכרת, ראית איזה קלף יונתן גילה וזכרת וכך הלאה. זאת אומרת, לתת לו איזשהו פידבק שהוא יכול לעבוד איתו, שהוא משמעותי. בהיבט הקבוצתי, הפעילות המשחקית מזמנת לנו אפשרות להשפיע ולהתערב על אקלים הגן. פה הייתי ממליצה, אני לא ארחיב, אבל הייתי ממליצה לכם לפנות למאמר של דוקטור ליהיגת מתוכנית שוורץ. היא מונה סיטואציות משחקיות שונות שיוצרות קשיים חברתיים ומציעה איך לטפל בכל אחת מהם. המאמר נמצא באינטרנט. כבר ציינתי שהמשחקים, חלק מהמשחקים הם באמת יחסית משחקים שהם בתכנים יחסית מורכבים, ולכן אתם תראו שיש משחקים שאין ברירה, פשוט הגננת חייבת להיות שם, אז הם משחקים שיתאימו יותר לעבודה בקבוצה קטנה, כי הם מחייבים קריאה, הם מחייבים בקרה. תפקיד נוסף של הגננת זה לקחת את ההזדמנות לקדם מעורבות של הורים, מעורבות של קהילה, והשיא של זה כמובן יבוא לידי ביטוי באירועים של יום העצמאות. אני אתחיל כעת להציג לכם מספר משחקים, ואני אתחיל עם משחקי מסלול. הדגם הראשון של משחק מסלול, כמו שאתם רואים כאן, הוא דגם מאוד פשוט, הוא יתאים לילדים הצעירים. יש לנו כאן ארבעה מסלולים. כל משתתף מתחיל מנקודה שונה של הלוח,
והצעידה היא מתבצעת, במקום עם צועדים רגילים, היא תתבצע עם צועדים שהם בעצם דגלונים. אני אראה לכם עכשיו את המשחק כאן על השולחן. זה הלוח. אלה הדגלונים שלנו, שהם חלופה לצועדי המשחק הרגילים. כיוון שהמסלול הוא קצר, אנחנו נשתמש בקובייה 1 עד 3 בלבד. משתתף מטיל את הקובייה, בכל פעם שהוא מגיע לדגל, אז הוא משחק תור נוסף, או משהו אחר שאתם תחליטו עליו מראש. אחד היתרונות של המסלול הזה, דווקא לילדים הצעירים, זה שאנחנו יכולים לשבת ארבע עברי השולחן, ואנחנו בעצם לא מתחככים פיזית אחד בשני. אז זה מאוד נוח. הדבר הנוסף זה שהמסלול הוא קצר. בנוסף לכך שאנחנו רוצים שבאמצעות המשחק הזה תהיה היכרות עם הדגל, אנחנו גם נדבר על הנפת הדגל, ואנחנו נמחיש את זה בצורה כזו שכשמשתתף מגיע ראשון לסוף המסלול, הוא מניף את הדגל, מגיע לרחבת הנפת הדגל ומניח אותו. אז המשחק, כמו שאמרתי, פשוט בסיסי. אפשר גם כאן להוסיף תכנים ושאלות, אבל דווקא הייתי משאירה אותו כמשחק אקסקלוסיבי לגיל הצעיר. המשחק הבא הוא משחק מסלול, קראתי לו בת 70, והוא למעשה דומה במבנה הקלאסי למשחק סולמות ונחשים או סולמות וחבלים. אתם רואים שאנחנו, יש לנו כאן מסלולים שמגיעים עד 70, וכשמגיעים ל-70 אפילו יש זיקוקים, שזה שוב מסר וקשר לחגיגות יום עצמאות. אני רוצה לציין שסולמות ונחשים המקורי זה בעצם משחק אמוני שהמטרה שלו הייתה לחנך ילדים לערכים, להתנהגות ערכית, ואני רוצה גם במשחק הזה לנצל את האלמנט הזה ולהשתדל שבמשחק הזה גם להכניס אלמנטים שהם יותר ערכיים, אבל כמובן שאפשר גם לדבר על תכנים מסוג אחר. בעיקרון, כשמשתתף מגיע ליונת שלום, אז הוא לוקח כרטיס, ותכף אני אציג את הכרטיסים, ואפשר להגיד שאם הוא מגיע למגן דוד, הוא משחק תור נוסף, וכמו שאתם רואים, זו הצעה למקרא, כי אתם באמת יכולים לקחת את זה גם למקומות אחרים. אני אראה לכם עכשיו מספר דוגמאות לתכנים שאני הכנתי, לכרטיסי שאלות שהכנתי למשחק הזה. למשל, שכחת לעמוד דום בעת שירת התקווה, חזור 3 צעדים. למדת ליצור מגן דוד משני משולשים, התקדם 4 צעדים. אוקיי? כמובן שיש לכם את המבנה הבסיסי ואתם יכולים לשנות את התכנים לפי הצורך. אני אראה לכם עכשיו את המשחק המוכן. זה לוח המשחק שלנו, אלה הכרטיסים לדוגמה, אנחנו נשחק כמובן עם צועדים, ובמקרה הזה גם נשתמש בקובייה רגילה של 1 עד 6, הטלתי קובייה, יצא לי 4, לוקח כרטיס וכך הלאה, משחק שהוא, המבנה שלו אני חושבת פשוט ומובן. המסלול הבא שאני רוצה להציג לכם זה בעצם שילוב של משחק מסלול עם משחק לוטו. לוח המסלול שלנו מורכב מדגל ישראל, אנחנו צועדים עליו, הצעידה היא רב-כיוונית, זאת אומרת, אני יכול לבחור, אני מטיל את הקובייה, ואני יכול לבחור לאיזה כיוון אני רוצה לצעוד, לפי האינטרס שלי. האינטרס שלי היא להגיע לכמה שיותר הזדמנויות להגיע למגן דוד, כי אז אני מטיל קובייה ויכול לקחת תכף, כמו שנראה תכף, כרטיס אות, על מנת להשלים את הלוח האישי. אתם רואים שהלוח האישי בעצם מורכב משש משבצות, משבצות שמרכיבות את המילים מגן דוד. אז אני אראה לכם כעת את הדגם. זה לוח המסלול שלנו, עליו אנחנו צועדים. בכל פעם שמשתתף מגיע לנקודה מיוחדת, שזה מגן דוד, הוא מטיל קובייה. הקובייה היא קוביית אותיות. ואנחנו למעשה, כל משתתף בלוח האישי אמור להשלים את המילים מגן דוד. כיוון שהילדים עדיין לא קוראים, אז מגן דוד רשום כאן, אבל בצורה מאוד מוסווית. מגן דוד למעשה מורכב משש אותיות, אבל כיוון שהדלת חוזרת פעמיים, אז אני משתמשת פה רק בחמש פאות של הקובייה, והפאה השישית היא פאת ג'וקר. הגעתי למגן דוד, הטלתי, נניח שיצא לי מם, אני לוקח מם מתוך המאגר ומניח אותו במקום המתאים. כמובן שהמנצח במשחק הוא הראשון שהרכיב
הרכיב את המושג מגן דוד. אם הגעתי לג'וקר, אני בודק איזה עוד חסרה לי ומשלים מתוך המאגר. אני רוצה בהזדמנות הזו להראות לכם דוגמה לקובייה מאוד פשוטה שאפשר להכין עם הילדים בגן. למעשה זה היה גליל של נייר טואלט שחתכתי אותו לשלוש באופן מדויק והלבשתי חתיכה על חתיכה בצורה כזאת. והנה קיבלתי, הדבקתי כאן את האותיות וקיבלתי את אותה קובייה ברגע של עבודה. אפשר, זה יכול להיות גם קובייה לכל נושא אחר, ציורים שהילדים מציירים, צבעים. קובייה ברגע, אני ממליצה. למשחק הבא קראתי גם אנחנו על המפה, והוא בעצם עוסק בתכנים שקשורים לגיאוגרפיה של ארץ ישראל. מן הסתם הוא יתאים יותר לגנים שבהם יש עיסוק משמעותי יותר במקומות בארץ ובמפה באופן כללי. איך מתנהל המשחק? אנחנו צועדים במסלול, וכל פעם שמגיעים לדגל, אז לוקחים כרטיס, שאלה וכך הלאה. תכף אני גם ממחיש את זה. בואו נראה את הדוגמה, את המשחק המוכן. זה המשחק. נניח שהמשתתף הוא כאן, הוא צועד, ויצא לו נגיד חמש, והוא הגיע לדגל. אז הוא ייקח כרטיס שאלה. כרטיסי השאלה, הייתי רוצה רגע לציין כמה דברים. כרטיסים יכולים להיות ברמות שונות. אני יכולה להכין כרטיסים עם תמונות, אוקיי? מה זה התמונה הזו? אני מניחה שיש איזה ילד בגן שהיה באילת ומכיר את ריף הדולפינים ויכול לענות. אז זו אפשרות אחת. אפשרות אחרת זה להכין כרטיסי שאלות שהם מאוד פשוטים. כמו באיזה עיר נמצא ריף הדולפינים, אנחנו מניחים שמישהו ידע. התשובה היא כמובן אילת, ומי שענה מקבל את הכרטיס. רציתי להציע לכם גם אפשרות יותר מורכבת, שהיא כמובן מחייבת נוכחות של גננת. אני מאוד אוהבת לחרוז חידות, אז אני אציע לכם למשל חידה שאני חרזתי בנושא של אילת. אני הדרומית בערי המולדת, מכל העולם אוהבים אליי לרדת, לשחות עם דולפינים, בין שוניות לצלול, ליהנות מן החוף ולשכוח הכל. שימו לב שמצד אחד השאלה הזו היא כמובן הרבה יותר מורכבת, מצד שני, זו שאלה שנותנת לילדים הרבה מאוד מידע. זאת אומרת, אני מצד אחד שואלת, ומצד אחד מאשירה אותם במידע שהוא רלוונטי. אז אתם יכולים לבחור את הדרך שלכם לשאול את השאלות ברמה שנראית לכם מתאימה. אמרנו שילד שיודע מקבל את הכרטיס, ומי שצבר יותר כרטיסים מנצח. לילדים שהם בוגרים ואנחנו ממש עושים עבודה משמעותית על המפה, אנחנו נכין את כרטיסי התשובות בצורה של דגלונים, וזה אומר שכשהגעתי לכרטיס שהנושא שלו הוא אילת, אני בעצם אתקע את הדגלון אילת במקום המתאים בלוח מבחינה גיאוגרפית. אגב, זה אומר מבחינה טכנית, זה אומר שאני צריכה פה להכין לוח שהוא יותר עבה. אני משתמשת כאן ב-PVC, PVC 3 מילימטר, מוקצף, שהוא חומר מעולה להכנת משחקים, על מנת שבאמת הדגלון יישב לי כאן בצורה מסודרת. אז יש לנו את אילת ויש לנו את ירושלים, וכך הלאה, תוך כדי משחק, אנחנו נקבל פריסה של יישובים שונים בארץ. אני רוצה רק להוסיף, כי אם אנחנו משתמשים במפת ארץ ישראל גדולה, אפשר להפעיל את המשחק הזה כמשחק רצפתי, ואז הוא יכול להיות משחק שמתאים למליאה. המשחק הבא שאני רוצה להציג, קראתי לו קום והתהלך בארץ. מה שאתם רואים כאן זה בעצם איזשהו מודל של לוח משחק, אבל למעשה אני מציעה להפעיל את המשחק הזה כמשחק מודולרי, שבנוי מיחידות בודדות, ואני אראה לכם למה אני מתכוונת. המשחק שלנו יהיה בנוי מחוליות חוליות. אתם רואים, אלה חוליות. אני שוב עבדתי כאן עם חומר שנקרא PVC, ועם חוליות מקשרות. ולמעשה, אנחנו יכולים בתחילת המשחק להחליט איך אנחנו מרכיבים אותו. איך אנחנו מרכיבים גם מבחינת המבנה שלו, וגם מבחינת החוליות שאנחנו משתמשים בהם.
העובדה שהמשחק מודולרי מאפשרת לנו מאוד לשלב כאן תכנים שהילדים מביאים. זאת אומרת, אם ילד נסע לטיול משפחתי לאיזשהו אתר שהוא משמעותי, והוא הביא לנו תמונה לגן, אנחנו יכולים לשלב חוליה נוספת שקשורה ל... שהיא תהיה עוד אלמנט אחד במשחק הזה. שוב, אם אנחנו יוצרים את החוליות גדולות יותר, אנחנו יכולים להפעיל את המשחק הזה כמשחק במליאה. שימו לב שגם השאלות או המשימות שנתונות כאן, הן נתונות, משימות שקשורות להתהלכות בארץ. שיר לנו שיר בנושא שקשור לנופי הארץ. התקדם במסלול כמספר הפעמים שביקרת בירושלים, או באיזה אתר היית רוצה לחגוג את יום ההולדת הבא שלך, וכך הלאה. כמובן, כיוון שזה מודולרי, אני יכולה בכל פעם לשנות, כמו שאמרתי, גם את המבנה וגם את התכנים של המשחק. אם ראינו קודם משחק מסלול על הרצפתי, אז כאן אני בעצם רוצה להראות לכם דוגמה למשחק שצילמתי בגן גחליליות בפתח תקווה לפני מספר שנים. מאוד דומה, ביקור בירושלים, אתרים בירושלים, וכאן אנחנו שיחקנו על שטיח לבד. מה שנחמד כאן, איך יודעים לאיזה אתרים הילדים הגיעו. אם תשימו לב, ליד כל אתר יש דפקיות בצבע שונה, וכשאני מגיעה לאתר אני לוקח דפקית, שם על דש הבגד, והילד שאוסף לו דפקיות בכל הצבעים, למעשה סיים את המשימה שלו במשחק. המסלול האחרון שאני רוצה להציג לכם, אתם רואים שיש כאן איזושהי הדרגתיות ברמת הקושי של המבנה של המשחק. זה מסלול רב תכליתי, הוא מתאים לילדים בוגרים. בכל פעם שאני מגיעה לדגל, שזה הסימן המיוחד כאן, אני לוקח כרטיס, ועוד מעט אני אראה לכם את סוגי הכרטיסים שאני ממליצה לשלב כאן. איזה אופציות של שאלות יכולות להיות לנו כאן? אני אציג לכם שלוש רמות קושי. אחת זה מי מה בתמונה. אנחנו פשוט מציגים, שמים בקופה תמונות של כל מיני דברים שרלוונטיים ומשמעותיים לנושא, והילד צריך לומר מה הוא רואה וכך הלאה, משחק מאוד פשוט. רמה הנוספת זה שאלות רב ברירתיות. אני באופן אישי מאוד אוהבת שאלות רב ברירתיות, לגן אני ממליצה שלכל שאלה יהיו שלוש תשובות בלבד. דוגמה, מי הייתה נעמי שמר? אפשרות אחת, ראש ממשלת ישראל, השני זה מדענית מפורסמת ואו משוררת, מלחינה וזמרת, שזו כמובן התשובה הנכונה. למה אני ממליצה על שאלות רב ברירתיות? אני חושבת שאני יכולה למנות שלוש סיבות. אחת, יש בזה משהו ממתן, שאלנו שאלה, בואו נמתין רגע, נשמע כמה תשובות ואז נחליט. הדבר השני הוא שילדים שיש להם קושי בשליפה, בעצם אני כבר מספקת להם את התשובה והם רק צריכים לבחור מבין האפשרויות. ודבר נוסף זה שאנחנו יכולים להכניס בשאלות מהסוג הזה גם כל מיני תמונות אבסורדיות ומשעשעות, שזה חלק מהעניין של משחק שהוא בעצם שעשוע. הרמה השלישית של כרטיסים, אני חושבת שהיא תתאים ממש לילדים בוגרים ולסיכום של נושא הלמידה. וכאן אני בעצם רוצה לעבוד על לפתח את היכולת של הילדים לשאול שאלות. זאת אומרת, אני לוקח כרטיס, שבת, אני צריך לשאול את הקבוצה המשחקת שאלה שקשורה לשבת. כמובן, אנחנו נבחר תמונות שעוסקות בנושאים שהעמקנו בהם במסגרת הלמידה. אני רוצה לציין שכיוון שאני רוצה לחזק את המיומנות של שאילת שאלות, אז אני במקרה הזה אתן נקודה גם לילד ששאל, כמובן, כי בעצם זה מה שאני רוצה לחזק, אבל גם לילד שענה. זאת אומרת, יהיו לנו שני ילדים שזוכים במקרה הזה. אני רוצה להראות לכם במצגת עוד דבר אחד שלא ציינתי, שמתייחס לנושא של הסמלים. באיזה סמלים אנחנו יכולים להשתמש כשאנחנו רוצים לשלב אותם במשחק מסלול? אז אתם ראיתם את הדגל, שהוא דגל שהוצאתי אותו מהאינטרנט, אבל בהחלט אני ממליצה גם להשתמש בדגלים שילדים ציירו, בסמל של השבעים, במנורה, מילה ישראל, יונה עם עלה של זית. זאת אומרת, לשלב בכל משחק, לקחת איזשהו סמל אחר ואיתו לעבוד. משחק נוסף
שהוא מסוג משחקי התאמה. אני אראה לכם עכשיו מספר משחקים שהם מקבוצת משחקי התאמה. המשחק הראשון הוא גם אני ישראלי. לכל משתתף יש לוח אישי עם 10 משבצות ריקות במקרה הזה, גם 8 זה מספיק עם הילדים צעירים, והוא בעצם אמור לאסוף אליו 8, או במקרה הזה 10 פריטים שונים שמייצגים את הישראליות. אוקיי? למשל, בניין הכנסת, הכלנית, שזה הפרח שלנו, והדוכיפת, והיא כאן הסמל והדגל וכך הלאה. איך מתנהל המשחק? לכל משתתף יש לוח אישי. אולי אני אדגים אותו עכשיו על השולחן. כל הכרטיסים נתונים בקופה, משתתף מרים כרטיס, יצא לו משכן הכנסת, האם זה מתאים, ישראלי, כמובן שכן, וכך הלאה. אם יצא לו עוד פעם משכן הכנסת, הוא מחזיר את הכרטיס, כי הוא כבר לא זקוק לו פעמיים. כמו שתיארתי כאן, אז המשחק הוא באמת מאוד קל ופשוט ומתאים לילדים צעירים. אבל אני רוצה לקחת את המשחק רמה אחת נוספת, ולילדים בוגרים אני אוסיף גם מסיכים בין הכרטיסים. אני אשתול, למשל, את הדבר הזה, הכרטיס הזה. נכון, זה דגל, אבל כמובן שזה דגל לא של ישראל, אולי אפילו הם ידעו שזה של אמריקה, אז זה כמובן לא שייך. אנחנו מוציאים את הכרטיס. אותו דבר, אנחנו נחשוב על, למשל, דוב קוטב. דוב קוטב יכול להיות בארצנו, כמובן שלא, כמובן שזה מסיח וכך הלאה. אז זו הרמה הגבוהה יותר כשאני רוצה להתאים את המשחק לילדים בוגרים. אני אציג לכם כעת משחק התאמה נוסף, שהפעם הוא יהיה משחק מוזיקלי. אני מציעה לבנות את המשחק יחד עם המנגנת בגן, וזה כמובן מתבסס על השירים שהילדים מכירים ולמדו. בדרך כלל, כמו שאמרנו, משחקי התאמה, 4 לוחות, 4 משתתפים. לדוגמה, אתם רואים כאן את השיר, נניח שלמדנו את השיר פה בארץ חמדת אבות. בחרתי תמונה שמתאימה כמובן לנושא, חלוצים, והיא נתונה בלוח בצורה של פאזל בעצם, שאנחנו צריכים להשלים חלקים של הפאזל. איך מתבצע המשחק? אנחנו נקליט ביחד עם המורה למוזיקה קטעים, משפטים בודדים מתוך כל השירים שאנחנו רוצים לשלב במשחק בתפזורת אקראית. למשל, אני אתן לכם כאן דוגמה, זו דוגמה שהורדתי מהיוטיוב, אבל היא יכולה להתאים לצורך הדגמה כאן. אוקיי, השמענו את הקטע הזה. נירו ניר, שירו שיר. הילד שהלוח הזה של ארץ חמדת אבות נמצא ברשותו, הוא אמור לזהות שמה שהוא שמע זה קטע מתוך השיר. ואז מתוך המאגר, אני אראה עכשיו את המשחק המוכן, מתוך המאגר של התמונות של חלקי הפאזל שיש לנו כאן, הוא ייקח חלק ויניח. זאת אומרת, בעצם המטרה המשחקית כאן היא להשלים את הפאזל. הראשון שישלים את הפאזל ניצח. אם יש לנו את השיר אחר, הטיול הקטן, אז כמובן שהתמונה צריכה להיות רלוונטית לנושא. למשחק הבא קראתי כשסבתא וסבא היו ילדים. ובעצם ניסיתי להמחיש, אנחנו מדברים עם ילדים על 70 שנה, מה המשמעות של זה, מה הם יכולים להבין. אז אולי ביכולת ההבנה שלהם, זה כשסבתא וסבא היו ילדים, זה פחות או יותר בערך, אנחנו יודעים 70 שנה. ואני בחרתי להמחיש את זה באמצעות חפצים שהשתמשו בהם באותה תקופה של קום המדינה בערך, והמקבילה המודרנית הנוכחית. לכל משתתף יש לוח אישי, שיש בו 6 פריטים שהיו בשימוש בעבר, והמטרה היא להשלים את הלוח בפריטים במקבילה, מקבילה המודרנית. אז בואו אני אראה לכם את הלוחות. אלה 4 הלוחות. ויש לנו קופה, הרמתי כרטיס, גיליתי כרטיס מתוך הקופה, יצא לי למשל מכונת כביסה. מכונת כביסה, למה זה מקביל? זה מקביל למה שיש כאן בלוח, שזה הדלי עם קרש הכביסה ש... היה פעם. כמובן שזו הזדמנות מאוד נהדרת לדבר על נושאים טכנולוגיים, כי ההתקדמות מהדלי למכונה קשורה כמובן לתהליכים של התפתחות טכנולוגית בארץ ובעולם בכלל.
אני רוצה להציע לכם דגם, דגם של פאזל שהוא קצת תצרף בעברית, שהוא קצת פחות מקובל, זה תצרף טבעות. נכון שכדי להכין אותו אנחנו נזקקים לעזרה של תוכנה גרפית, אז מי שיש לה את האפשרות זה מעולה, ומי שלא, המשחק הזה, הלוח הזה הספציפי, כמו שהוא נמצא באתר ההדרכה שלי, אתם תוכלו להדפיס אותו. אני קראתי למשחק טבורו של עולם, שכמובן כשאנחנו מדברים על ירושלים זה העניין, ואני אראה לכם עכשיו איך הוא עובד. זה בעצם הלוח שלנו. אני חתכתי מתוך התמונה הכוללת, חתכתי טבעות, והלבשתי אותן חזרה, וחיברתי את כולם על סיכה מתפצלת, ולמעשה הילד אמור לסובב ולקבל את התמונה השלמה. אני מאוד ממליצה לבנות את המשחק הזה, לחבר אפילו צמדן מאחור, ואז אפשר לתלות את המשחק על הקיר, והילדים בתנועה סיבובית, שגם מחזקת את חגורת הכתפיים, יבצעו את ההתאמה. הנה, אתם רואים את הבלבול, אפשר גם לעשות בלבול ברגע. כמובן שאי אפשר בלי משחק זיכרון. הפעם בחרתי להכין משחק זיכרון שמבוסס על עבודות אומנות שהילדים מכירים. יש לנו אופציות מגוונות ביצירת התאמות, החל מרמה זהותית ועד רמה שהיא יותר מורכבת, ואני אראה לכם כמה דוגמאות עכשיו. האפשרות הפשוטה ביותר זה שתי תמונות שהן זהות, וכמובן אנחנו מגלים וצריכים להתאים ביניהם. אגב, משחקי זיכרון חשוב מאוד שהם יהיו על מצע שהוא קצת יותר קשיח ועווה. אני בהחלט משתמשת גם כאן באותו PVC מוקצף 3 מילימטר שכבר ראיתם גם במשחקים אחרים. יש לנו אפשרות גם לעשות כל מיני חיתוכים, חיתוך אמצע, אלכסוני, חיתוך כזה שהוא גם עם בקרה למעשה, וחיתוך אמצע רגיל. כל אלה סוגים של התאמות שיכולים לבוא בחשבון. הדבר היותר מעניין שהייתי רוצה להציג לכם זה את ההתאמות האלה. אם זו תמונת האומנות, זה נחום גוטמן כמובן. אני יכולה, וזה ניתן לעשות מאוד בקלות באמצעות הפאורפוינט, פשוט להפוך אותה לתמונה שחור לבן, וזו התאמה בעצם. הילדים צריכים למצוא את הזוג הצבעוני המקורי והשחור לבן, או אפשרות שהיא יותר מעניינת, לעשות זום אין לפרט מסוים מתוך התמונה ולחתוך אותו, וזו בעצם ההתאמה. יכול להיות שקשה לכם כאן לראות, אבל כאן יש אבטיח, וזה פשוט התמונה הזו, היא זום אין לתוך האבטיח. זה ממש לא מסובך להכין, אתם יכולות בפאורפוינט בהחלט להגיע לתוצאה הזאת. אני רוצה להציע לכם גם דגם של משחק רביעיות, שזה משחק שמבוסס על תמונות, ובהחלט ילדי הגן יכולים, אחרי שהם מכירים את כל המרכיבים של המשחק, לשחק לבד. משחק רביעיות בעיקרון מורכב מ8 קבוצות, בכל קבוצה יש 4 פריטים, וחשוב מאוד כשאנחנו בונים את המשחק, לבצע חלוקה שהיא לוגית בין הקטגוריות השונות, ולעשות בחירה מושכלת של כל הפריטים בתוך כל קבוצה. אני אראה לכם לדוגמה, למשל זו רביעייה, אתם רואים שהתמונות הן ברורות ובהחלט מתאימות לעבודה עם ילדים. אני רוצה לתת לכם כאן טיפ טכני, איך אפשר לסייע לילדים בהחזקה של הקלפים, כי לילדים צעירים זה בהחלט, אנחנו יודעים שזה קשה. אני לוקחת נודל ופשוט חורצת באיזושהי נקודה באמצע, בצורה כזו אנחנו יכולים להלביש את הקלפים, וגם ידיים קטנות ועדינות יכולות להחזיק משחק רביעיות ללא קושי. אני רוצה להציע לכם עכשיו דגם של משחק דומינו, שבעצם במקום השימוש הקלאסי בלוחיות דומינו, אנחנו הופכים את הילדים ללוחיות. כל ילד מקבל זוג צמידים, על יד שמאל נניח שהוא יענוד את הצמיד אחד, הכחול, וביד ימין את הצמיד הלבן, ואז הילדים מסתובבים בחדר וצריכים לחפש בן זוג שיש לו את אותו מרכיב בצמיד שלו, בלוחית שלו. המשחק בנוי בצורה מעגלית, כך שבסופו של דבר מכל הילדים אנחנו ניצור מעגל. אני אראה לכם דוגמה לתמונה שצילמתי, שאומנם רק 3 ילדים פה משחקים, ואני מקווה שאפשר להבחין שלכל אחד ביד ימין יש אלמנט שמתאים לילד ביד שמאל, וכך נוצר המעגל. אני אראה לכם את הדוגמה עכשיו על השולחן. כך נראה המשחק, אלה הצמידים.
אם אתם רוצים הנחיות יותר מדויקות איך לבנות את המשחק הזה, אתם יכולים לבדוק באתר שלי, זה נקרא נסדר מעגל גדול. אני בונה את המשחק בצורה רב-תכליתית, על מנת שאני אוכל לשנות את התכנים, ועם אותם צמידים גם לשחק בתוכן שונה. למשחק הבא קראתי הרצל אמר, כשמה של המצגת הזאת, ואנחנו עוסקים בהגדים שהם נכונים או לא נכונים, שהילדים בעצם אמורים לזהות מה נכון ומה לא. יש לנו לוח מרכזי, כמו שאתם רואים, יש שם חור באמצע, וסביב ללוח יש לנו כרטיסים עם הגדים שונים. את ההגדים אנחנו כמובן נחבר לפי התכנים שלימדנו בגן ורמת הקושי שמתאימה לילדים שלנו. כמובן שהמשחק הזה מחייב הקראה של מבוגר וגם תיקון של ההגדים השגויים. עכשיו אני אראה לכם את המשחק ואני אתן לכם איזה דוגמה או שתיים. כן, זה לוח המשחק, זה המחוג שהוא במרכז, אני מסובב את המחוג ולמשל יש לי כאן, מופיע לי ההיגד, בעונת החורף כדאי לנסוע לאילת כדי לגלוש בשלג. אז הילדים צריכים לומר אם זה נכון או לא נכון, וכמובן שאנחנו נתקן שבעונת החורף אנחנו ניסע דווקא לחרמון. בנימין זאב הרצל הכריז על הקמת המדינה, כמובן שלא, אנחנו יודעים שדוד בן גוריון הכריז על הקמת המדינה. בכל פעם שאנחנו מורים על מחוג מתייחסים לזה, וכמובן שמי שאסף יותר כרטיסים בשופו של דבר הוא הילד שמנצח במשחק. אני רוצה להציע לכם כעת פעילות אוריינית שמבוססת על עבודה עם כדור, אני קוראת לו כדור ההפתעות. במקרה הזה אני אדגים איך אנחנו יוצרים עם הילדים את המילה ישראל. אוקיי? אז בואו נראה את הדוגמה. זה הכדור שלנו. אני חרצתי חריצים בכדור ולתוך החריצים השחלתי כרטיסי אותיות. במקרה הזה, משום שרציתי, התכוונתי שנרכיב את המילה ישראל, אז הכנתי כרטיסים, מספר עותקים של האותיות שמרכיבות את ישראל, וגם הכנסתי כמה אותיות מסיחות שלא שייכות לנו לעניין. אם זו הכרטיסייה, אנחנו זורקים את הכדור, ילד תופס, שולף כרטיס, אם יצא לו שין. יצא לו שין, הוא מניח כאן על הלוח שלנו, והילד הבא שוב יוציא כרטיס וכך הלאה, עד שאנחנו נרכיב את המילה ישראל. אם אנחנו רוצים להעשיר את הפעילות, אנחנו יכולים מראש להכין עם הילדים כרטיסיות של כל מיני תמונות שמתחילות באותיות האלה של ישראל, ואז כשהגענו לשין למשל, אז את השין אנחנו נניח על שמש וכך הלאה, ואז נאסוף את כל האותיות, ושוב המטרה תהיה להרכיב את המילה ישראל. אני רוצה להראות לכם תמונה של משחק מאוד דומה שראיתי בגן ילדים, בגן של נצחיה, גן גחליליות בפתח תקווה. לפי אותו עיקרון, הם הרכיבו את המילה ירושלים, כאן הם שיחקו עם באולינג, הפילו בקבוקונים שעליהם היו צמודות האותיות, אבל העיקרון הוא אותו עיקרון. המשחק הבא, אני רוצה בעצם להציע לכם שתי פעילויות של הרכבת דגל ישראל. הפעילות הראשונה היא מבוססת על עבודה עם מגנט, ואני אראה לכם את הדוגמה. אלה דפי מגנט, בעצם אני הדפסתי את המשולשים ואת פסי הדגל על דף מגנט, ניתן לרכוש את זה בחנויות לציוד לגנים, ולהדפיס במדפסת הרגילה בבית. אני אראה לכם איך זה בנוי מבפנים. בחלק הפנימי חיברתי פיסות מגנט, כך שכשהילדים מתאימים את המשולשים, הם נשארים צמודים ללוח, ואפשר אפילו לתלות את המשחק הזה על הקיר. אפשרות אחרת זה עבודה בצורה הזאת. אם כאן באפשרות הקודמת עבדנו כבר עם משולשים מוכנים, כאן אנחנו נעבוד עם שישה פסים, אוקיי? והילדים יצטרכו להרכיב את הדגל, בעצם במקרה הזה את המגן דוד. אתם כבר מבינים שזה
אמור להסתדר להם. לסיום הייתי רוצה להציע לכם עוד פעילות אוריינית שהיא מאוד פשוטה. אנחנו עובדים עם אותיות האלף-בית שהילדים יכולים לגזור ולייצר לעצמם צמיד. אנחנו כמובן תמיד נתחיל עם השם הפרטי של הילד, ואחר כך נעבור למילים כמו ישראל וכך הלאה, מה שאנחנו רוצים ללמד במסגרת הנושא. ועם הצמידים האלה הילדים יכולים פשוט להסתובב כל היום בגן, ללכת איתם הביתה. לפני שאנחנו ניגשים לעבודה, אני רוצה לציין מספר דברים. קודם כל, המצגת הזו תעמוד לרשותכם בתום ההרצאה, ואתם מוזמנים לחזור ולעיין בה. חלק מהמשחקים נמצאים באתר ההדרכה שלי, או ברמה של פתוח לפיתוח, שזה תבניות שאתם יכולים למשחק אותם בתכנים שמתאימים לכם. וחלקם אפילו ברמה של מוכן ומזומן, משחק מוכן שפשוט רק אתם צריכים להדפיס. על מה כדאי לחשוב לתת את הדעת רגע לפני שמתחילים להכין את המשחקים? קודם כל אני רוצה להזכיר לכם שהרבה פעמים רעיונות נולדים מתוך איזשהו צורך. בואו נחשוב על איזשהו נושא שעד עכשיו לא ממש הצלחתי ללמד אותו בצורה שהייתה מספקת אותי כגננת. אז אני אנסה עכשיו באמצעות משחק לעסוק בו. זה תמיד טיפ שנראה לי שיכול לעבוד. דבר הנוסף שאני רוצה לציין זה לגבי חידוש ויצירתיות. למעשה כבר המציאו את הגלגל, כמו שכולנו יודעים, אבל עדיין כל אחד מאיתנו יכול לתת למשחקים שהוא מכין איזשהו נופך מחודש. אחד האפשרויות לחידוש בעניינים של משחק זה להשתמש בתבניות פשוטות ופשוט לעשות ביניהם שילובים חדשים. כמו שראיתם לדוגמה, לקחתי משחק מסלול ושילבתי אותו עם לוטו, אז למעשה יצרתי משחק חדש. אני מאוד ממליצה לכם לא לוותר על עיבוד ושיבוט של תכנים משמעותיים ובעלי ערך. נכון שהרבה פעמים זה מחייב נוכחות של גננת, אני חושבת שהמחיר הוא כדאי. אנחנו נרצה מאוד לשתף את הילדים גם בהכנת המשחקים, ואני מזכירה תמיד את המשפט של פיאז'ה, ילדים מבינים באמת רק את מה שהם ממציאים בעצמם. אני חושבת שההשקעה היא כדאית, אמנם אנחנו עוסקים במשחקים ל-70 שנה, אבל בעצם מה שהיה לנו כאן זה משחקים בנושא של ישראל, והנושאים האלה יישארו איתנו, אני מאחלת לנו שיישארו איתנו עוד הרבה שנים, כך שיהיה לזה שימוש גם בשנים הבאות. אני מודה לכם על תשומת הלב. אם יש לכם שאלות נוספות, אתם מוזמנים לפנות אליי דרך האתר, למייל שלי, ואני אשמח לענות. בהצלחה. Oh,